גברים יקרים, קיבלתי מכם הרבה מאוד בקשות להמלצות על סריגים לחורף הזה, חורף 25-26, תישארו איתי כי אני הולכת להמליץ לכם על 3 הסריגים הכי טובים לחורף הזה, בואו איתי. אז הסריג הראשון שאני ממליצה לכם עליו היום יהיה הסריג הזה, שימו לב לגזרה שלו, מאוד מאוד קוזי, נעימה, מאוד מאוד מחמיאה, בין אם אתם רוצים איזשהו ככה ג'ינס או איזשהו מכנס ככה טיפה יותר אלגנטי, אתם יכולים להפוך אותה לגמרי לכל לוק שאתם רק חולמים עליו, היא ככה בין לוק קאז'ואל, לוק יותר אלגנטי, הכל עניין כאן בעצם של סטיילינג, אני מאוד מאוד אוהבת. המלצה אחת. ההמלצה השנייה שלי תהיה הפוטר הזה, שימו לב שהוא ככה, הוא גם סגנון קאז'ואל, זאת אומרת הוא גם פשוט ויומיומי, אבל גם כן יש לו ככה טאץ' מיוחד, זה לא סתם פוטר רגיל, כל מי שמכיר אותי יודע שאני מאוד מאוד נגד פוטרים ונגד טרנינגים, אז זה בעצם לא טרנינג, זה סוג של טרנינג, אבל לא ממש, יש לו ככה את הגימור המאוד מאוד מיוחד למעלה עם הרוחסן, כמו שאתם יכולים לראות, ושוב אתם יכולים להפוך אותו ללוק אלגנטי או ללוק יותר פשוט, הכל עניין של סטיילינג, שוב אני מזכירה לכם, ממליצה. ההמלצה האחרונה שלי להיום תהיה המעיל סריג הזה, ג'קט, כל אחד איך שהוא קורא לו, אני מאוד מאוד אוהבת אותו בגלל שבאמת אפשר להרכיב איתו הרבה מאוד לוקים, הוא מתאים להמון המון דברים ובעצם משמש בהמון המון וריאציות שונות. ושוב, כמו שאני אמרתי לכם גם מקודם, הכל עניין של סטיילינג נכון, ברגע שתדעו איך לשלב נכון ולבחור לוקים נכונים, כל דבר יכול לעבוד לכם, תעקבו אחריי לעוד טיפים, וכמובן שלינקים ניתן למצוא אצלי בפרטי.